אם הייתם מסתכלים לפני 10 שנים על 10 החברות המובילות בעולם, איפה הם? אתה יכול להראות? Yeah. אתם רואים? מה אתם רואים שם? אתם רואים, אתם רואים שיש פה 5 חברות אנרגיה, אקסון מובילה, גזפרום, דאץ', של, בי-פי ופטרו צ'יינה, וחברה אחת של IT, מייקרוסופט. 10 שנים לאחר מכן, שזה הרף עין, אתם רואים את השינוי הבא. נשארה חברת אנרגיה אחת, אקסון, שירדה למקום 5, וחמש חברות IT נמצאות כאן. זה השינוי שאמרתי לכם, השילוב הכביר של ביג דאטה, קישוריות ואינטליגנציה מלאכותית, משנה את פני העולם, משנה את פני כלכלת העולם. אנחנו משתלבים בתוך זה. אנחנו עמוק עמוק בתוך השינוי הזה, ונמשיך להיות בו, אם נמשיך לבצע את השינויים שאמרתי, את המדיניות שאמרתי, שמובילה אותנו בכיוון הזה. אני מנסה שתדמיינו אותנו מתחרים בעולם הזה עם שוק מטבע רגולטורי, כמו שהיה. כשנכנסתי להיות ראש ממשלה בפעם הראשונה ב-96, לא יכולת להוציא $1,000 מהמקום הזה, בלי לעבור דרך בניין, שנקרא בנק ישראל, ולקבל, קנית, אני לא בא אליך בטענות, כן? ולקבל יותר משוק, מישהו סיפר לי שהוא רצה להוציא חתימה על ניוזוויק. ניוזוויק, אתם זוכרים, היה פעם שבועון כזה. הוא היה צריך לקבל אישור למטבע זר מבנק ישראל. ואחר כך שחזרת לארץ, אם לא הפקדת את הדולרים, כן, היית יכול להיות מואשם בעבירה. היה ראש ממשלה ש... כן, היה ראש ממשלה שנפל על הדבר הזה. זה דברים אבסורדים. ובכן, הרגולציה הזאת העברנו מן העולם, ואנחנו בעולם הזה. אבל בעולם הזה יש משהו שקשור נעמה לשאלה ששאלת, וזה ריכוזיות תקשורתית. העוצמה שבה כאן, לחברות האלה, בשליטה על מידע, בשליטה על התקשורת, ובשליטה של בינה מלאכותית, נותנת להם עוצמה, הייתי אומר, מונופוליסטית בשווקים מסוימים, אוליגופוליסטית בוודאי, והעוצמה הזאת היא לא פחות חזקה מאלו של מדינות. ועכשיו יש כאן עולם חדש, מבוזר, עם הרבה, הרבה תקווה לכולנו, וישראל רוכבת על הגל הזה בצורה נפלאה, אבל צריך לומר שבביזור יש גם כוחות של השתלטות ריכוזית. ואיך פותרים את הבעיה הזאת? אני לא בטוח שהתשובה היא כל כך פשוטה. לכאורה אפשר היה לעשות תאגיד של מדינות חופשיות, עדיין אפשר, שיגביל את השליטה של מדינות במידע, ושיגביל גם את השליטה של החברות במידע והשימוש בהם. אבל הזמן הולך ובורח, וההתעצמות של המעצמות שאינן מאמינות במה שאמרתי, הולכת ומתרחשת במהירות, וההתעצמות של החברות האלה הולכת ומתרחשת במהירות. לכן עד לרגע זה אנחנו נהנים מגן עדן. אבל לגבי השאלה שלך על תקשורת, התפיסה שלי לבזר ולתת לשוק להתחרות, אני רק חושש שבתוך השוק הזה יכולים לקום כל מיני גורמים מונופוליסטיים גם כן. חינוך, נכון? אז התחלתי, כל זה היה עכשיו בסוגריים, כן? כי אותו אפריקני, מנהיג אפריקני, שאל אותי, תגיד לי, בכל זאת, מה הסוד שלכם? איך אתם מדינה קטנה כזאת? איך אתם 20% מהסייבר העולמי? איך אתם מביאים חידושים על מים ועל חקלאות ורפואה וכל תחום ותחום ותחום? איך אתם עושים את זה? הוא אומר לי, מה הסוד שלכם? ואני חשבתי, מה הסוד שלנו? מה הסוד שלנו? אז אני ציירתי לו עץ. ציירתי לו עץ. ואמרתי לו, הסוד שלנו, שהעץ הזה, שנקרא עם ישראל, הוא שולח שורשים, כל הזמן שולח שורשים, יש לו שורשים עמוקים, שורשים עמוקים בקרקע המולדת, במורשת שלנו, אבל הוא במקביל כל הזמן שולח ענפים לשמיים. והשילוב הזה בין מורשת וחדשנות, זו העוצמה שלנו. אם אתה הולך רק למעלה, העלים יקטפו על ידי הסופות, והענפים יישבו, העץ הזה חזק, הוא נטוע עמוק, עמוק, בהיסטוריה משותפת של קרוב ל-4,000 שנה, מושגי יסוד של יחסים בין אדם לחברו ואדם לאלוהיו, דברים חדשים אז, מהפכניים אז, אבל ששמרנו עליהם בכל הדורות. ועכשיו זה מתפתח, מתפתח בסקרנות האין קץ שלנו, ברצון שלנו לחדש, לשפר, לתקן עולם, זה שילוב מיוחד של חדש וישן, זה הסוד של עם ישראל.
זה מה שאנחנו צריכים להנחיל במערכות החינוך של ילדינו, וגם שם, גם שם יש עוד מלאכה גדולה לפנינו.